חושב שזה מתחיל. ידענו שזה יגיע, לא עכשיו. אתה עושה את זה פחות קשה. שיתרגע פה את הטלפון שלי. שכחתי עיניו שאני אצלם הכל, והוא יכניס את זה לסרט על המועדון. יש לך? יופי. טוב, אז בואו, סתפחו כולם. ‫לדעת שעשינו את הדבר הנכון. ‫נכון. ‫נכון. ‫זה לא יכול להיגמר פה. ‫לא מבטרים. כן, אני יודע, ככה טסתי לכם בלי הודעה מוקדמת. אני בהוליווד, קיבלתי תפקיד חדש לסרט. בכל אופן, פרטים בהמשך. מחר בבוקר עומדים להגיע דחפורים לחוף צ'ילי, להרוס את המועדון גלישה, שוברי גלים. והמועדון הזה מאוד מאוד חשוב לי. האנשים שנמצאים שם מאוד מאוד חשובים לי. אני מאוד מאוד אוהב אותם, מעריך אותם. מעבר לגלישה הם לימדו אותי, באמת, איך להיות בן אדם, מה זה להיות חבר, באמת, כאילו... אז יש לי בקשה מאוד מאוד חשובה. תעזרו לי לעזור להם. תתפלאו כמה כוח יש לכם לשנות. לא תשברו את שוברי הגלים! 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 נאור לוין אולי? צריך להגיד.